עובר הספר חיים ללא כאבים, הוא מטפל בהרבה מקרים, לפחות שאני שמעתי, אני מכירה אותו כבר הרבה שנים, בהצלחה בתחום הכאבים, ואפילו מעביר את הידע שלו למטפלים אחרים, והיום אני רוצה קצת לשאול, קצת לקבל הצצה, לכל מיני שאלות שחשבתי שהם יעניינו את מי שירצה לדעת קצת יותר על דוקטור איתן לוי. אז קודם כל רציתי לשאול אותך, מתי לראשונה חשבת על זה שאתה רוצה להתעסק בתחום של שיקוך כאבים? מה הביא אותך להתעסק בתחום הזה? שאלה טובה. אני הייתי רוקד ריקודי שנות ה-60, ובמהלך אחד הריקודים, תוך כדי הנפה של בת הזוג לריקוד, הנפתי אותה, ובסיבוב הרגשתי כאב חד בגב, ואז ראיתי שהטיפול הקונבנציונלי מאכזב, הלכתי לקבל טיפולים של רפואה משלימה, שיאצו ואחרים, ראיתי שזה עוזר יותר מאשר טיפולי הרפואה משלימה, שגיליתי שהם בעצם סימפטומטיים ולא בעצם מגיעים לשורש הבעיה. משם זה התחיל, ואז התחלתי ללמוד הרבה מקצועות של הרפואה המשלימה, עשיתי דוקטורט בנטורופתיה, אני לא רופא קונבנציונלי, אני דוקטור לנטורופתיה, השתלמתי בשיקום כאבים מכל הסוגים והמינים, ולפני כמה שנים הוצאתי את הספר חיים ללא כאבים, שלשמחתי הפך לרב מחר. אני מלמד מטפלים איך לטפל בשיטה שאני פיתחתי, שיטת איתן, איזון תנועתי פונקציונלי, בעיקר בנקודות טריגר, שהן נקודות המקור של רוב הכאבים. אתה יכול לספר לנו איזשהו מקרה שאתה זוכר אותו, שבו באמת היית גאה במה שאתה עושה? כן, היה מקרה מעניין של מישהי שסבלה מכאבי גב נוראים. היינו בטיול, בטיול זה היה בגרמניה ובברלין, וכולם ירדו מהאוטובוס, ורק אותה אחת, סוניה, לא ירדה מהאוטובוס, שאלתי אותה מה קרה, היא אומרת, יש לי כאבי גב נוראים, אני לא אוכל לעשות שם את הסיבוב הזה של וילה ון זה, שם איפה שהיינו, אמרתי לה, תשמעי, איך זה מוגדר הבעיה שלך? היא אומרת לי, יש לי פריצת דיסק בגב התחתון. אמרתי לה, תראי, אני מומחה לכאב, בהפגת כאבים בנקודות טריגר, מה דעתך שאני אלחץ לך על כמה נקודות, אולי זה יעזור לך. מה אתה מדבר? אני כבר מועמדת לניתוח, איזה לחיצה. אמרתי לה, תראי, אין לך מה להפסיד, סך הכל אני אלחץ על כמה נקודות, ותראי, אולי זה יעזור. אז אמרה, טוב, אני מתביישת, בוא נמצא איזה פינה ככה נסתרת, ובאמת מצאנו איזה פינה נסתרת, שם לחצתי לה על כמה נקודות, והתחילה ללכת, ואומרת לי, מה זה הדבר הזה? מה זה הפלא הזה? איך זה יכול להיות? אני מועמדת לניתוח, איך זה שמה שמעתי? איך האורתופד לא יודע? וכולי, ואז היא נהנתה מהטיול, ואחר כך הגיעה לעוד שני טיפולים, גיליתי שבאמת באזור הזה של פריצת הדיסק, ורואים את זה, בסיטי רואים, יש פריצת דיסק, ושם הכאב, אז לכאורה באמת צריך לטפל באזור הזה, אבל מה, ששחררתי את האזור הזה, ירדו 10% מהכאבים, 90% מהכאבים נבעו מנקודות טריגר שהשליחו לאותו כיוון, זאת אומרת, הן היו מרוחקות, וברגע ששחררתי את אותם נקודות טריגר, אז עברו לה כאבים לגמרי, והיא ביטלה את הניתוח. חסכתי לניתוח. האמת היא שחוץ ממה שאתה מספר לנו פה, אני כבר שמעתי מכמה מטופלים שלך, שפנו אלינו לרכישת מכשירים, ואתה יודע, אני תמיד מעניין אותי לשמוע, ובאמת כולם אמרו לי שבהתחלה היה להם מוזר שאתה לא מטפל במקום שכואב להם. זאת אומרת שאתה מטפל במקום אחר, אז בהתחלה הם חושבים ככה מרימים גבה, עד שפתאום רואים שזה עובד. אז נהדר. היום זה כבר לא כל כך מוזר, היום כבר זה... היום כבר מדברים על זה.
זו עובדה רפואית, והיום אפילו מלמדים רופאים לדקר בנקודות טריגר, זאת אומרת, זה כבר לא משהו שהוא מחוץ למיינסטרים, זה נמצא במיינסטרים, זה פשוט עבודה יותר קשה, ולכן לרופאים אין זמן, אין זמן לטפל בזה, נותנים להם כל מיני הכשרות נקודתיות, 20 נקודות, או פחות, לטפל נקודתית בכאב, בזמן המצומצם שיש כשמגיעים לרופא. מגיעים לרופא, יש כמה דקות, בממוצע 5 דקות, מה הוא יכול לדקר נקודה או 2, אין לו זמן יותר מזה, וצריך פה באמת עבודה הרבה יותר מעמיקה של אבחון, של טיפול בכל הנקודות למעשה שאחראיות על הבעיה. נכון. רציתי גם לשאול אותך, מה דעתך, באמת אנחנו, ההיכרות שלנו איתך, למעשה היא בגלל שאנחנו למעשה מקבלים הרבה פעמים הכניות ממך, מה אתה חושב על שילוב של טכנולוגיה או טכנולוגיות בתחום הבריאות באופן כללי ובתחום הכאבים בפרט? אני חושב שזה לא רק מבורך, אלא מראה תוצאות, זאת אומרת תוצאות שאפשר להוכיח אותה. אני מבחינתי משתמש בכמה טכנולוגיות, בעיקר באולטרסאונד, ומרגע שאימצתי את זה, אני רואה שהטיפול הרבה יותר נעים, הרבה יותר מתקבל בנינוחות למטופל, כי אנחנו מדברים בתחום הכאבים, אנשים נרתעים מכאב, הרבה אנשים של להם, לא רק עם הכאב שהם באו, עם הכאב בטיפול, אומרים, יש לנו מספיק כאב בבעיה, לא היינו רוצים עוד כאב גם בטיפול. יכול להגיד לך שהייתה אחת, שעזרתי לשכן שלה, והיא אומרת לי, אני רוצה לבוא אליך, עזרת מאוד לשכן שלי, שכבר היה במצב קטסטרופלי, ואתה עזרת לו, אני רוצה גם להגיע. ויש לי כאב כבר 20 שנה וכואב לי ואני קשה לי וזה, אבל יש לי רגישות לכאב בטיפול. האם אתה יכול להגיד לי שלא יחב לי בטיפול? אמרתי לה, אני לא יכול להגיד לך שלא יחב לך בכלל בטיפול. אם זה קשה לך, אל תגיעי, פשוט את כבר רגילה לכאב הזה. תישארי איתו, את כבר בת 80, הייתי איתו 20 שנה, תמשיכי. אמרתי לה, אל תגיעי, בבקשה אל תגיעי. אבל ברוב המקרים, היות, ויש גם, זה היה עוד לפני האולטרסאונד. היום כשיש לי את האולטרסאונד, אני יכול כבר להגיד לאנשים שאני יכול לטפל במינימום, באמת, אפילו ללא כאבים. גם באולטרסאונד כדאי להגיע למצב שמרגישים אותו, מרגישים קצת את ההקצוץ הזה ואת החום, ואז אנחנו מבינים שבאמת זה הגיע כבר לעומק ולאיפה שצריך. אבל מי שמחפש טיפול ללא כאבים בכלל, אני לא מאמין שהוא יראה תוצאות כשרוצים באמת לטפל בשורש הבעיה. עכשיו, בכלל בבריאות, לטפל בטכנולוגיות, אנחנו יודעים שברפואה קונבנציונלית זה עתיר טכנולוגיה, הבעיה ששם הטכנולוגיות הן יותר פולשניות, ועם תופעות לוואי, לפעמים נזקים מאוד קשים. אנחנו יודעים שבניתוחים, הרבה פעמים יש אפילו החמרה, או חזרה של הבעיה. זאת אומרת, לא מבטיחים שום דבר שהבעיה תיפטר או שהניתוח יצליח, ופה אנחנו יכולים לפחות לומר שהתופעות לוואי הן זמניות ומינימליות, כלומר, יש אפילו מצבים שאין תופעות לוואי, אבל לכמה ימים שמרגישים עוד קצת מחושים, ואחר כך שהבעיה לאט לאט נפטרת, ונפטרת, לא מתוחזקת כמו בכדורים, בתרופות ובזריקות, אלא ממש להגיע למקור הבעיה, זה בעיקר נקודות הטריגר, ולהגיע גם לשורש הבעיה, מה גרם לנקודות הטריגר. ואז אפשר באמת לפתור את הבעיה לחלוטין. מה שבטוח זה שזה לא יעשה החמרה של המצב. בוא נגיד שזו לא תהיה הסכנה שהמצב יהיה יותר גרוע מהמצב או מההתנהלות הרגילה של המחלה או של הבעיה. עכשיו, איך לדעתך הטיפול האידיאלי למטופל? זאת אומרת, איך אתה חושב שבתנאים אידיאליים
איך היית רוצה לטפל במטופל, ואיך היית רואה את הטיפול אפילו במערכת הבריאות הרגילה. אני חושב שהדבר הכי מבורך ללקוח, למטופל, זה שיש שילוב כוחות בין הרפואה המשלימה לקונבנציונלי, שהאדם יקבל את הטוב משני העולמות, ליהנות משני העולמות, וסיבה שלו, יש כבר חזון כזה של רפואה אינטגרטיבית, שהאדם יקבל גם את הטיפול הקונבנציונלי, כי האבחון הקונבנציונלי הוא לפעמים הרבה יותר מהותי פה, אנחנו צריכים לקבל את האבחון הנכון, ולרפואה הקונבנציונלית יש כלי אבחון מאוד מאוד טובים. העניין הוא שבגלל שלא לוקחים את כל המכלול ולא רואים את כל התמונה, למשל אני אתן דוגמה, בנקודות טריגר לא רואים את זה, לא ב-MRI, לא ב-CT, לא באולטרסאונד, אז הרבה רופאים מתעלמים מזה. ואז אומרים, אני יכול לתת דוגמה קיצונית, מישהי שהגיע לרופא ואמרה לו, כואב לי בכל הגוף, עשה לה את הבדיקה, עשיתי, אומר לה, גברת, אין לך כלום. מה זה אין לי כלום? יש לי כאבת תופת, והיא עובדת בשלוש עבודות, עבודה פיזית. והוא אומר לה, אין לך כלום. זאת אומרת, רופא, אבל יש לי את הכאבים, אני לא, אני קשה לי לתפקד. אז הוא אומר לה, זה הכל בראש שלך, את צריכה פסיכיאטר. ואז היא הבינה שהיא לא במצב פסיכיאטרי, היא פנתה למישהי שמכירה אותי, הגיעה אליי, מצאתי את נקודות הטריגר, שוב, שלא רואים, לא רואים ב-CT, לא ב-MRI, ולא באולטרסאונד, יש היום מכונות מחקר מיוחדות שכן אפשר לראות ולראות את ההדמיות האלה ב-MRI מיוחד, אבל זה לא ה-MRI הרגיל שאנשים נחשפים אליו, והיא קיבלה אבחון שגוי, הגיעה אליי, פתרתי לה את הכאבים, זאת אומרת, זה לא שהיא דמיינה, ובהרבה מקרים אנשים הולכים לפסיכיאטר שלא לצורך, כי הרופא אמר להם שהם מדמיינים, וזה לא דמיון, אלא זה באמת משהו שקיים, והיום גם אנחנו יודעים שזה מדעי, זה דברים שאפשר גם לראות אותם בהדמיות אחרות, לא בהדמיות הרגילות של קופת חולים. זה באמת נראה לי, זה באמת נורא בעיניי, אני שמעתי לא פעם ולא פעמיים, שבאמת אומרים לאנשים, זה הכל בראש שלך, והבן אדם סובל מכאבים, ואז נותנים תרופות פסיכיאטריות שזה גורמים משהו אחר, וזה באמת משהו שהוא לא נחמד לשמוע. רציתי לשאול... שהרופא לא רואה מבחינתו לא קיים. ככה הרפואה הקונבנציונלית בנויה, מה שאתה לא רואה לא קיים. כן, עוד יעבור זמן עד שהשיטה והטכניקה תופץ וגם רופאים קונבנציונליים ישתמשו. הכי נכון זה באמת השילוב. רציתי לשאול אותך, מה הדבר הכי קשה שאתה מתמודד איתו בעבודה שלך? זה מתחיל משיחת הטלפון, שהרבה אנשים סקפטיים, כן, הם באים עם הגישה הקונבנציונלית, ששם באמת הכל מאוד מדוד, כן? הזריקה תעבוד ככה, תוך שעה אתה תרגיש ירידה בכאבים, תיקח את הכדור, תוך חצי שעה לא תרגיש, הכל מדוד על הדקות ועל השעות וניתוח, ואז אתה אחרי חודשיים תלך, לא משנה שהוא לא הולך, כן? אבל לפחות ככה הבטחות וככה, זה הכל מדוד בצורה מאוד מדויקת. אני יכול לתת דוגמה, פרופסור מאוניברסיטת תל אביב התקשר אליי, אומר, מה, אתה פותר טריגר פינגר בלי ניתוח? אמרתי לו, כן, עובדה, אני, והתחלתי להסביר לו על הפשיה ועל הידבקויות, והוא אמר לי, ומה, וזהו, ואז זה פותר את הבעיה? אמרתי לו, לפעמים צריך ארבעה טיפולים, טוב, בסדר, כאילו, מבחינתם, אתה הולך לניתוח, אתה חותך, נגמר העניין. אז אחת הבעיות שאנשים רגילים, כן, לדרך הזאת, שהכל למעשה מאוד מובנה, מאוד מסודר ומאוד נמצא בפרוטוקול, שמראש אתה יודע כל דבר, כמה זמן לוקח ותחזית מדויקת. אז שאומרים לי כמה טיפולים זה ייקח, האמת שאני לא תמיד יודע, לא יודע להגיד, אני יכול להגיד מניסיוני, בממוצע ארבעה טיפולים, אבל לחתום שזה בטוח, או ששואלים אותי... זה ברור. וזהו, זה בטוח, לא יקרה יותר, כאילו זה חד פעמי, אחרי הטיפול זהו, כבר לא יהיו יותר כאבים,
אז אני נותן דוגמה, מישהו שדופק את הראש שלו בקיר, בא עם כאב ראש, אני פותר לו את הכאב ראש, ואחר כך הוא ממשיך לדפוק את הראש בקיר, יהיו לו עוד פעם כאבים או לא? אז בן אדם, כי אנשים באים באמת מהגישה הקונבנציונלית, שגם שם דרך אגב לא מבטיחים, להפך, נהפוך הוא, מחתימים בן אדם שנכנס לניתוח, שמודע לכל הסתכנות, ושאם יקרה לו משהו, אז הם לא אחראים וכו'. כן, אז הם מצפים הרבה פעמים מרפואה קונבנציונלית, כן, שתסיר אחריות, ודווקא ברפואה המשלימה, מצפים שזה תהיה הבטחה, כן, של הצלחה של 100%. זה אחד הקשיים. עוד קושי שנתקלתי בו, זה שאנשים מאוד סקפטיים, הם אומרים, העדויות, אולי שילמת לאלה שהעידו ביוטיוב, זה גם כן משהו ש... אבל ברגע שרואים מאות עדויות ומאות אנשים, ואין לי בעיה גם הרבה פעמים לתווך בין אלה שמתקשרים לאלה שקיבלו את הטיפול, ואז הם שומעים מיד ראשונה את העדות, שגם כן זה קרה לי אפילו ביום שישי, שמישהי ביקשה לשמוע ממטופל עם אותו מצב שלה, שהיה לו תור לניתוח, ובסוף לא היה צריך... האמת היא די בצדק, אני מאוד מבינה. זה נכון, עוד בעיה בתחום שלנו, שיש הרבה כאלה שמבטיחים, ויש הרבה שרלטנים, ויש פה בעיה, התחום לא מוסדר, הוא לא מוסדר מבחינה חוקית, וזו גם בעיה. נכון, זו בעיה. לפרסם שהוא מטפל וגם לתת עדויות. עכשיו, אני משתדל, כל מטופל, לבקש עדויות חיות, אמיתיות, ורק אז, אחרי שמאשרים לי, אני מעלה את זה ליוטיוב. לצערי, גם אין לי מספיק זמן להעלות את כל העדויות ביוטיוב, אני אלפי עדויות ביוטיוב, אבל אני מסתפק בכמה שיש. במה שיש. אני יכול להגיד שהעדויות ביוטיוב, אכן מאוד משכנעות, אנשים רואים את זה ואומרים לי, אני רוצה טיפול כמו שהיא קיבלה, זאת שרצתה לקפוץ מהגג ואחר כך אמרה שהיא מרגישה נפלא, אני רוצה טיפול כזה, שלהגיע אליך תפתור לי את הבעיה כמו שפתרת לה. דרך אגב, אני גם לא מתיימר לפתור בעיה, מי שפותר את הבעיה זה הגוף, הגוף פותר, אנחנו רק מסייעים, מתווכים, עוזרים, אני עושה טיפול, אני לא פותר שום בעיה, אני רק עושה טיפול בצורה הכי טובה שאני יודע, שאני גם מניסיוני, רואה שזה מוביל לפתרון, אבל האדם עצמו, למטופל עצמו, צריכה להיות אחריות. אם בן אדם ימשיך לפעול בצורה לא נכונה, אני מבטיח, לא רק שזה לא יעבור, אלא יכול אפילו להחמיר. זאת אומרת שפה יש עניין של לקחת אחריות, והרבה מטופלים לא רוצים לקחת אחריות, הם גם רגילים מהרפואה קונבנציונלית, שלא צריך לקחת אחריות. הרופא אומר, תמשיך כרגיל, תעשה אותו דבר, תאכל אותו דבר, תעבוד אותו דבר, רק תיקח את הכדור הזה והזה, והכל יהיה בסדר. נכון. עכשיו, בשביל האיזון ובשביל שנהיה הכי אמיתיים, הרי לא הכל ורוד בחיים. אז אני רוצה לשאול אותך, מה היה דווקא, כמו שהצגת לנו קודם את המקרה שאתה הכי גאה בו, מה היה הכישלון הכי גדול של החיים שלך? הייתה מישהי שהגיע לטיפול, והגיע עם כאבי גב, וראיתי שהמקור הוא לא מהגב, ואמרתי לה, תשמעי, אני צריך... למצוא את המקור של הכאב, היא אמרה לי, עזוב, אני באתי עם כאבי גב, אתה תטפל לי בגב, היא ראתה שאמרתי לה, תשמי, אבל זה לא מהגב, זה מהרגל, מהערער, זה, אז אמרה לי, אז אם ככה אני לא רוצה, והיא יצאה באמצע הטיפול, זה היה לי מביך ודי צורם וצורב. האמת שזה באמת לא נעים. לאיזה מכשיר מתוך המכשירים של MDS-PAM, אתה מכיר את חלק גדול מהמכשירים, לאיזה מכשירים אתה, או לאיזה מכשיר לפחות אחד, שאתה הכי מתחבר, ולמה? אוקיי. אני אדם שאוהב תוצאות מהירות ותוצאות טובות, עם הכי פחות סבל למטופל.
אומרת שכמה שיותר יעיל ונעים אפילו. ושמתי לב שהאולטרה סאונד, כן, הסוניק סטים נותן תוצאות נהדרות למטפלים, כן, מאוד מומלץ המכשיר הזה, לאנשים רגילים שהם לא מטפלים ורוצים, בכל זאת מכשיר יעיל וטוב שיכול לעזור להם בבית. אני ממליץ על הפיין שילד, כן, המכשיר הזה, זה השלט שלו, וזאת המדבקה. פשוט מדביקים את המדבקה, אם זו דלקת מקומית, אז מדביקים איפה שהדלקת המקומית, כי שם גם מקור הכאב. אבל אם מדובר בנקודות טריגר, כדאי דווקא להדביק את המדבקה במקור הכאב. וזה נקודות טריגר, ואת הנקודות האלה אפשר למצוא בספרי חיים ללא כאבים, אפשר לראות לפי האינדקס, ושמפנה לעמודים, ששם אפשר לראות בדיוק את המקור של הכאב. אני רוצה רגע להתעכב על זה, זה מאוד חשוב להבין את ההבדל בין הכאב למקור הכאב. אז אם נסתכל כאן, אתם רואים את זה? כן. כן, אז האזור האדום זה אזור הכאב. אתה יודע מה, תן לי רגע להגדיל לך את זה שיראו את זה יותר טוב. אוקיי? האזור האדום זה האזור של הכאב. לעומת זאת, הנקודות הצהובות זה מקור הכאב. אז אין טעם לשים את המדבקה על האזור של הכאב, אלא על מקור הכאב. ברגע שמשחררים את מקור הכאב, הכאב יעבור. אם שמים אותו על מקום הכאב, זה לא יעזור במקרה של כאב מוקרן מרחוק. זה יעזור לכאבים שהם מוקרנים מאותו מקום. זאת אומרת, אם יש לי כאב כאן, בדלטה, פה באמת גם מקור הכאב וגם מקום הכאב זהים. אז כאן צריך לשים את המדבקה. אבל כשיש כאב גב, שהוא בכלל בא מהבטן, אין טעם לשים אותו בגב. אותו דבר אם יש כאב בטן שבא מהגב. זאת אומרת, אנחנו רוצים להגיע למקור הבעיה, כי זה הדבר שבאמת יכול לעזור בפתרון הבעיה. שתי שאלות לסיום. שאלה אחת קצת היפותטית, אבל נניח והיית שר הבריאות ליום אחד, מה היית משנה? אם הייתי מה? שר הבריאות. שר ליום הבריאות. אחד, מה היית משנה במערכת הבריאות שלנו? מה הייתי משנה? הייתי מקדם את התוכנית לרפואה אינטגרטיבית, כלומר מתחיל לקדם את הנושא של הכנסת הרפואה והמשלימה והקונבנציונלית יחד. זאת אומרת, ברגע שבן אדם הגיע לטיפול, שיקבל בסל גם את הרפואה המשלימה וגם את הרפואה הקונבנציונלית, לפי טובת המטופל ולא טובת הקופה או טובת משרד הבריאות. תסתכל דווקא מהכיוון של טובת המטופל, ולצערנו זה לא המצב כרגע. אמת שנכון, גם אני הייתי חושבת שזה דבר שרצוי. טוב, ושאלה אחרונה, מי חשוב שיכיר אותך? אנשים שסובלים מכאבים שלא נפטרו עד היום, או שכאבים חוזרים ולא מוצאים את המקור שלהם, לא מוצאים פתרון לבעיה. אנשים שרוצים להגיע, להבין מה מקור הבעיה ומה גורם לבעיה להיווצר, זאת אומרת גם להגיע לסיבות, כן, בהתנהלות. הרבה פעמים זה עניין גם של יציבה לא נכונה ועבודה לא נכונה, ארגונומיה לא נכונה בעבודה, תזונה לא נכונה, תזונה שמעוררת דלקת, במקום תזונה אנטי-דלקתית, חוסר פעילות גופנית מצד אחד, או פעילות גופנית מוגברת ומוגזמת מצד שני, זאת אומרת, איזון, סך הכל אני מדבר על מי שרוצה להגיע לאיזון, כדי גם לפתור את מקור הכאבים, וגם למנוע, רפואה מונעת, למנוע כאבים בעתיד, זה מצד אחד, מצד המטופלים, ואנשים שמעוניינים לשפר את בריאותם, ו... את איכות החיים, כן? כי הכאב זה לא משהו שאפשר להתעלם ממנו, זה משהו שפוגע מיידית באיכות החיים.
עד כדי מצב שאנשים אפילו כבר חושבים על להתאבד, והיו לי מקרים שאנשים שכבר חשבו שהם רוצים להתאבד מרוב כאבים, בגלל שהם לא מוצאים פתרון. שמחתי, היו מקרים שעזרתי, וככה נחסך מוות מיותר. וזה מצד המטופלים. מצד המטפלים, מטפלים שרוצים להגיע, מטפלים שרוצים לטפל בכאבים, או מטפלים בכאבים ורוצים להרחיב את הסל שלהם, ולהעמיק אותו, ולקבל את הכלי החשוב הזה של לטפל במקור הכאב ובסיבות הכאב, ולא סתם לעשות טיפול. בסדר, זה בן אדם הגיע לטיפול, ומגיעים אליי לפעמים כאלה שעשו 10 טיפולים של דיקור סיני ולא עזר להם. אז אולי זה עזר למטופל שהוא קיבל תמורה ל10 טיפולים, אבל בסך הכל אני לפחות לא נהנה מזה שאין בסוף תוצאה ולא רואים פתרון לבעיה. אז מטפלים שרוצים לראות פתרון אמיתי לבעיה, ומעוניינים לקבל הכשרה מתאימה, או אפילו לרכוש את הספר, הרבה רכשו את הספר הזה. אני גם הוצאתי מפה עם כל ה100 וכמה צילומים שיש בספר הזה, שאפשר לתלות אותה על הקיר, הרבה מטפלים כבר תולים אותה על הקיר, מפה של 160 סנטימטר לרוחב, 60 סנטימטר לאורך, וממש רואים את כל התמונות האלה של הנקודות טריגר. זה משהו שמטפלים יכולים, אני יכול להגיד לכם שהיו גם מטפלים סינים שלמדו אצלי, וראו שזה משדרג אותם בצורה מדהימה מבחינת הטיפול בכאבים, כי זה למעשה זה נקודות מדעיות, זה משהו שאפשר לראות אותו ולהוכיח אותו ולראות תוצאות מיידיות. אוקיי, ברגע שמשחררים נקודת טריגר, מיד הכאב ממנו מופג, כן, הכאב מופג, וגם התנועה משתפרת. זאת אומרת, מיד בן אדם רואה גם שינוי בתנועה, גם שינוי בכאב, שזה דבר נפלא בעיניי. אז נפלא ומבורך. ומבורך. כן. האמת היה לי לעונג לארח אותך, ואני מקווה שתמשיך עוד לשמוע על העשייה הברוכה שלך. ואפילו עכשיו נתת לי רעיון כשדיברת על הקשר בין תזונה לדלקות, זה גם נושא שהייתי שמחה להזמין אותך בפעם אחרת לדבר עליו, ואנחנו נמשיך בשיתוף הפעולה הפורה שלנו, ונקווה שכולנו נהיה בריאים, ורק לחיים ללא כאבים. כן, אני מאחל לכולם חיים ללא כאבים, ותודה רבה לך דורית על ההזדמנות המיוחדת הזאת, ועל על פועלך באמת ברפואה טבעית, טכנולוגית, שמאפשרת באמת לעזור להרבה מאוד אנשים, ולתת גם אחריות לעצמם, לטפל בעצמם באמצעות הטכנולוגיה. נכון, תודה רבה ויום טוב, ביי. תודה לך, יום טוב, ביי ביי.